כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. כמה זמן עלה לפני סגירת הרשימות? קצת יותר מ-24 שעות. קצת, לא, יש לנו עוד, אם עכשיו אנחנו ב-4, אז כן. קצת יותר, 28-30 שעות. לא עשינו את החישוב לפני השידור. אלל ביטון רוזן, שלום. ארי גלר, שלום, מה העניינים? אלן, שלום, ערב אחר צהריים טובים. נו, מה אתה, קודם כל יש המון עדכונים, תכף נמסור לכם את כל העדכונים. כל הרשימות, ימינה חשפה רשימה, גדעון סער חושף מועמדים. ראיתי עוד הבוקר, דני אטום פורש, תכף נדבר על הכל. כן, ארי, מה קורה? טוב, אנחנו נמצאים ככה בשעתה, את יודעת, ב-24 שעות, או קצת יותר מ-24 שעות, כמו שאלל אמר קודם, לסגירת הרשימות. 32. בעצם, את יודעת, האימותים, האינטריגות, כל מה שאת יודעת, כל החיכוכים שיש בין כל הקבוצות, מי יתאחד, מי לא, בעצם מתרכזים לעכשיו, וצפויות בפנינו כנראה דרמות, לא קטנות. ובתוך כל הדבר הזה, קורונה, והמצב לא מזהיר, ועדיין יש ויכוחים בכנסת, תכף נראה גם חלק מהדיונים היום במליאה לכאן ולכאן, כאילו מתעלמים מהקורונה, רוצים לצאת מסגר, יש לנו מעל 8,000 מאומתים ביום הליל. קורונה. מה הדבר הכי חשוב? לא קורונה. מה הדבר הכי חשוב לדעתך לקראת מחר? סגרת הרשימות? ללא ספק איחוד בציונות. ללא ספק. אני אסביר, זה לא רק לקראת מחר, זה לקראת הבחירות לכנסת ה-24. אני אמרתי את זה לכל אורך הדרך. שבסופו של דבר הסיכוי שתקום ממשלת ימין, אני מדבר על כל שלושת מערכות הבחירות האחרונות, זה אם באמת תהיה איחוד גדול, שלא יזרוק את ה-80-90 אלף קולות בערך, שעוצמה יהודית, נועם ועוד כל המפלגות הקטנות האלה שוות, זה הסיכוי היחיד באמת שתקום פה ממשלת ימין. לפי מה שאני מבין, באמת ככה, לא יודע אם לקרוא לזה מהדקות האחרונות, אבל בערך מהשעה-שעתיים האחרונות, גורמים דווקא בליכוד אומרים שכבר סביבתו של סמוטריץ' לא מתייחסים לאיתמר באותה הצורה שהתייחסו בימים האחרונים, כבר כן מוכנים לשמוע על איזשהו שריון לאיחוד לאומי ברשימת הליכוד, כמו שהיה עם אלי בן דהן, מי שזוכר, והבית הלדים. יש לחץ שמופעל על חבר הכנסת סמוטריץ'. יש לחץ מאוד גדול שמופעל על בצלאל סמוטריץ', בסופו של דבר הוא איש נבון, הוא איש מאוד אינטליגנט, והוא מבין את התמונה. התמונה כרגע אומרת בצורה חד משמעית, שלא סמוטריץ', לא בן גביר, לא חגית משה, לא אף אחד מהראשי מפלגות הללו, יהיה בכנסת הבאה, אם לא כולם יתאחדו ביחד. כולנו באמת נושאים תקווה, בסופו של דבר זה אינטרס של כלל מפלגות הימין בכנסת הבאה. כן, תגיד, שירונים בליכוד, אנחנו לא נדע עד הרגע האחרון. אנחנו לא נדע עד הרגע האחרון, כי באמת נתניהו בעניין הזה כן נוהג בתבונה, הוא יודע שכל שיריון שלו יכול להביא איזושהי קונטרה מהצד השני, באמת יש לו את הרצון לשמור על כך עד הדקה האחרונה. להבנתי, כנראה שחיים ביבס כן זה שיהיה בסופו דבר משתרן בעשירייה הראשונה. יש עוד כמה שיריונים יחסית מפתיעים שאני שומע במקומות יותר מרוחקים, כל מיני פעילים חברתיים כאלה ואחרים, אולי אישה ערבייה, בסופו של דבר זה משהו שכן רוצים לראות בליכוד, וחידת אורלי לוי, שלהבנתי מבקשת להיות משובץ במקום מאוד גבוה בליכוד, על סמך מה אני לא יודע, מוציאה היום איזשהו סרטון שבגללה לא קמה ממשלה עם בלד, קצת צניעות, אני חושב, זה שם המשחק. לא יודעת לגבי צניעות, יש שיטוט, אמרנו את זה גם כאן בשידור אתמול, יש שיטוט, ברגע שתשוריין אורלי לוי, אם היא תשוריין, יש שיטוט בעצם לממשלה הבאה של ראש הממשלה נתניהו. אם יהיו עריקים, כשהוא יצליח למשוך ממפלגות אחרות, יש שיטוט שאומר, חבר'ה, אני שומר חסד לאותם עריקים, אני משריין אותם בליכוד, יהיה להם מקום. וזה המטרה להערכתי, אולי הדבר שצריך להוביל, או שמוביל, במחשבה לשריין את אורלי לוי אבקסיס, וזה מה שאומר. גם גדי יברקן, ללא ספק. תראה, האמת שכל מילה ממה שאת אומרת, זאת אומרת, כאילו בעצם נתניהו מפנים את כללי המשחק שאנחנו כבר, זה לא בחירות, את יודעת, ואחרי שנתיים, שלוש. לא, גם מבין שיש כל כך הרבה חדשים בזירה. בדיוק, והחדשים האלה מסתכלים, והמערכות בחירות נורא קצרות וקרובות אחת לשנייה, ולכן הם מסתכלים, ובכלל, אני כאילו רגע, גם לסגור את ה... להמשיך את מה שהוא דיבר קודם, על הציונות הדתית. תראה, אני לא יודע מה קורה שם עם בצלאל סמוטריץ', מה, אם הוא זה רק צורכי מסע ומתן, שהוא באמת לא מסוגל לשבת עם איתמר בן גביר בגלל פערים כאלה ואחרים. אני חושב שהשורה התחתונה היא שאם זה לא ייסגר עד מחר בערב, ושתי המפלגות האלה ירוצו לבד, וכנראה, לכאורה, את יודעת, זאת הנחת היסוד הפשוטה ששתיהן לא יעברו, זה יהיה מפץ
מטורף בציונות הדתית, ובוא נגיד שישראל, ההגבלה של מה שאנחנו מכירים, ישראל הראשונה, שנייה, מיחסי ישראל חילונים, ואת יודעת, פריפריה, מרכז פריפריה, תיכנס גם לתמונה הזאת וחזק מאוד. צריך להגיד שמי שיעזוב, תראה, יש איזשהו חשש בסביבה של סמוטריץ' שאנשים בעקבות החיבור לבן גביר יעזבו. השאלה אם לאן הם יעזבו או לליכוד או לימינה. אבל אנחנו ראינו, הרי בבחירות מועד א', רצו רפי פרץ, סמוטריץ', בן גביר, ביחד, ועברו את אחוז החסימה, והמפלגה שרצה לבד, שזה היה זה ימינה או ימינה חדש, לא עברה את אחוז החסימה. ולכן, זאת אומרת, ההרכב הזה כבר רץ ביחד, זאת אומרת, זה לא ש... ובכלל, כל המאבק הוא על שניים, שלושה מנדטים, הרי זה מה שבסוף יכריע את הבחירות, אתה מסכים איתי? זה מה שיכריע את הבחירות. חד משמעית. טוב, בואו נראה כחול לבן, מרכיבים רשימה, בואו נראה. שלום, שלום, כבוד השופט, נשיאות יקרה. אנחנו מתכבדים להגיש את רשימת כחול לבן, רשימה של אנשים נחושים, מלוכדים, ערכיים, שמייצגים את הפסיפס בחברה הישראלית. אנחנו ביקשנו את האותיות כף נון. כן, נון סופית. כן, ליושרה. אנחנו כאן כי אנחנו מאמינים ביכולת שלנו לייצג את החברה הישראלית, להילחם למען החברה הישראלית, יחד עם חבריי, חבר הכנסת גינזבורג, חברת הכנסת יעל, ואנחנו שמחים להיות כאן במעמד הזה, למרות הנסיבות. ברוכים הבאים. למרות הנסיבות, המעמד הוא חגיגי, מכבד, ופנינו למערכת בחירות מתוקנת וטובה. אני שמח לשמוע על הפלורליזם, ואני שמח יותר מכך לשמוע שרשימות רבות שמו את הטאג הזה. טוב, בוא נשמע את השמות. הלל כחול לבן הגישו היום את הארץ. צריך להגיד, איציק שמולי הודיע בבוקר שהוא כרגע פורש לפחות מהסיבוב הזה. הוא הבין שלא יהיה לו, זו הפרשנות שלי, הוא הבין שאין לו מקום ריאלי בכחול לבן. והוא הבין שהוא כרגע לא נזקק במשחק הפוליטי. זה כבר משהו שנסגר בינו לבין בני גנץ. בסופו של דבר גנץ הביא שכל מי שקשור שם לשישייה הראשונה לכל הפחות, ואפילו לשביעה עד איתן גינזבורג, אם הוא לא בעצם לוקח אותם איתו לסיבוב הבא, פשוט כולם היו מה שנקרא מקפחים. פשוט מדהים כמה אותם נבחרי ציבור, אותם פוליטיקאים הפכו ללא רלוונטיים, וכל כך הרבה, גם בוגי, גם שמולי, כל המערכת הפוליטית כרגע משתנה מבחינת הפרסונות. כן. אז לאחר בני גנץ תהיה השרה פנינה תמנו שטה, חילי טרופר, מיכאל ביטון, אורית פרקש הכהן, מספר 4, כן, זאת הרביעייה הראשונה, אורית פרקש הכהן, אלון שוסטר, איתן גינזבורג, ולאחר מכן שמות שלפחות אני פחות... טוב, צריך להגיד, והם פחות גם ריאליים, צריך להגיד ש... בני גנץ לא דחק את האנשים שנשארו נאמנים לו, כלומר, השאיר אותם, לא שריין... אגב, גם אביגדור ליברמן נקט באותו צעד, ובאמת לקח את כל השביעייה הראשונה שנכנסו איתו לכנסת, גם לבחירות הבאות, אותו כיוון פחות או יותר עם ש"ס, מלבד שר הדתות. זה יפה לראות את זה. גם הליכוד לא קיימו פריימריז והרשימה תהיה די זהה. בסופו של דבר לא הרבה השתנה בשנה וחצי האחרונות. ולבסוף השאלה אם החוסר שינוי ברשימות גם יביא לכך שלא יהיה איזשהו שינוי יוצא דופן בתוצאות של הבחירות. ושוב פעם אנחנו נראה את נתניהו מביא ביחד עם החרדים, ואולי אם בנט כן בסופו של דבר לא ייתן יד להקמת ממשלת שמאל, לכך שהם הגיעו לאזור ה-57-59 מנדטים, ואנחנו כנראה ניגרר למערכת בחירות נוספת. בוא נעבור על... קודם כל צריך להגיד חולדאי. חולדאי כרגע... יש עדיין איזשהם שיחות, אופר של החולדאי, מרב מיכאלי. אפשר להסתכם את זה במשפט. כן. חולדאי או יהיה מספר 2 של מרב מיכאלי, הוא ימשיך בראשות עיריית תל אביב. וצריך להגיד, אתמול גם ראיתי פרסום שחולדאי מחפש את דרכו חזרה לעירייה, והוא רק מחפש איך לחסות את החובות כרגע מהקמפיין. יש פה כמה מיליונים על הפרק. תראי, לא הייתי מעכל בזה ראש, אפילו שזה נאמר בהלצה. אסף זמיר כבר ראה את עצמו, נכנס שם לקומה 10 בעיריית תל אביב. רוני גמזו כבר בחן איך הוא הולך למאבק לא פשוט עם אסף זמיר, שזה מה שהוא עושה כל השנים האחרונות, לנסות לרשת את מקומו של חולדאי. להבנתי, רון חולדאי, אם באמת לא יתמודד לכנסת ולא יתפטר, הוא יגיד להם, חבר'ה, תחכו עוד שנתיים, אני אפנה את מקומי, אל תיחסו עליי יותר. תשמע, זה מדהים. ארבע אצבעות הפילו, פיזרו את הכנסת הנוכחית. רם שפע,
אסף זמיר, מיקי חיימוביץ' ומיכל שיר. ניסן קורן. ניסן קורן היה מאחורי הקלעים, הוא לא נכח בהצבעה, אבל מיכל שיר, במה שנקרא בהצבעה הפיזית, ארבעה. אחד מתוך ארבעה לפחות, לי יש השערה, שהוא עשה את זה מטעמים של ריצה לרשות עיריית תל אביב. כלומר, כל הכאוס שאנחנו נמצאים בו עכשיו, מערכת בחירות הוא עשה הראשון שהתפטר גם. כן, מערכת בחירות בסדר בעיצומה של מגפה, זה בגלל ארבעה חברי כנסת די שוליים, לא מבחינת האדם עצמו, אלא מבחינת הערך הפוליטי שלהם. תראי, צריך לומר לפחות בהקשר של אסף, מה שנקרא להגנתו של אסף זמיר, שבכל אופן, זאת אומרת, אם למי שמסתכל על הערכה פוליטית, אז הערכה היא כי שרון חולדאי לא היה יושב עם נתניהו. ולכן הוא בכל אופן לא היה עוזב את העירייה, אם לא הייתה קמה ממשלה, ממשלת שמאל לצורך העירייה. הוא הבטיח שכן אגב, אבל ההבטחות, אתה יודע. לא, אז לא, הוא היה עוזב את הכנסת, זאת אומרת, הוא לא היה נשאר לשבת באופוזיציה בכנסת. הוא הבטיח שהוא יהיה חבר כנסת ויעזוב את העירייה, אבל ההבטחות האלה אני לא לקחת אותן. אז לא משנה, אבל כאילו, בדיוק, את ההבטחות האלה של, כאילו, אתה יודעת, לכנסת רון חולדאי לא באמת זה משהו שמעניין אותו. כן, טוב, חבר הכנסת, מפלגת ימינה, גם מפרסמת רשימה, נפתלי בנט במקום הראשון, איילת שקד שני, אלון דוידי שלישי. נדחק, דוחק את חבר הכנסת מתן כהנה בעצם, מתחת לאלון דודי, ומתן כהנה יהיה רביעי, עמיחי שיקלי חמישי, ניר אורבך, שהתמודד בבית היהודי, שישי, אביר קארה שביעי, עידית סילמן חברת הכנסת לשעבר מקום השמיני, שירלי פינטו תשיעי, שי מימון עשירי, זה הרשימה, עוד שמות מעניינים פה, סטלה ויינשטיין במקום ה-12. דבר החיובי ביותר שאני יכול להגיד על כך זה שעידית סילמן במקום השמיני, ראוי להערכה, אמנם היא הייתה מקום שביעי ברשימה לכנסת הנוכחית, אבל כבר היה דיבור על כך שהם ידחקו אותה מחוץ לעשירייה הראשונה, אישה שכל מה שהיא עשתה מאז שהיא הייתה מחוץ לכנסת, זה באמת לעזור למפלגת ימינה, והייתה נאמנה למרות הרבה הצעות אחרות ממפלגות כאלה ואחרות. עוד דיווח שאני יכול להוסיף לך ממש מהדקות האחרונות, מגישת ערוץ 20, שרה בקה מקבלת פנייה להצטרף לרשימת הבית היהודי, הוא מסרבת בנימוס. כן. אוקיי. אנשי ערוץ 20 מחוזרים למעט. אנחנו ממש בתוכנית ריאליטי. יפה, שרה. ספיק לה בסיבוב הראשון. אני שמחה ששרה נשארת איתנו, זה אני יכולה להגיד. כן, טוב. תראי, ימינה, נפתלי בנט עושה מסע מעניין פה עם הסיפור הזה. הפעם הוא כאילו מנסה... מה מעניין? הרי תן לי את המעניין. אז אני אתן לך את המעניין. מעניין זה קודם כל במובן הזה של הניסיון. האם זה יצלח או לא. הוא בעצם בא, מסמן את הטיקט הכלכלי פה. הביא איזושהי, את יודעת, רשימה של אנשים שככה משדרים את הטייפקאסט של הדבר הזה. ואנחנו ראינו בסיבוב הראשון, אמנם זה לא היה, הוא לא הלך להעתיק את הכלכלי, אלא יותר ביטחון, משפטים וכדומה, אבל אנחנו, זה יהיה מעניין לראות, קודם כל, האם זה יעבוד, וכמה זה יעבוד, אולי זה יעבוד הרבה. כן, אבל אתה רואה ש... תראה, קודם כל, אני גם בתחושה שהם מנסים להיות סוג של כחלון, המפלגה הזו, אבל אתה יודע, אין פה איזשהו קו שמנחה אותם, זה פשוט לא להאמין, זה נראה. חוץ ממתן כהנה שכבר נשאר במערכת, וגם אילת שקד, שהוא פשוט ליקט אנשים, והרכיב פה איזשהו משהו מוזר קודם, כזה, אוף מוזר כזה. קודם כל כן, זאת אומרת, נפתלי בנט הוא בסוף הוא מנהיג הרשימה הזאת, ואנחנו יודעים שבסוף היושב ראש ברוב המפלגות בישראל, כיום הוא זה שבוחר את האנשים, בשיטת מה עובר לו בין העונה הימנית לשמאלית במוח, ושם הוא מחליט. אז זה היה אך טבעי שנפתלי בנט יעשה את זה, אבל יכול להיות שאולי גם יש פה עוד משהו שאנחנו נראה אותו דרך ההשתקפות של תוצאות הבחירות האלה בציונות הדתית, וזאת ההתחלקות שלה במובן הזה של מה שנקרא חרדלים ולייטים, שאנחנו נראה מסגרת מפלגתית של חרדלים, לצורך העניין, מה שנקרא בצלאל סמוטריץ' והמפלגה הזאת, ובצד השני את נפתלי בנט, שהוא גם לא מתיימר להיות מפלגה דתית בהגדרה, אבל אנחנו נראה הרבה לייטים שמרגישים מאוד מאוד נוח. מעניין לאן ילך הדבר הזה, אני שוב חוזרת על הערכה שלי שהוא יסיים חד ספרתי. יש נקודה שאת העלית ולא מעלים אותה מספיק, זה עניין מימון המפלגות. דני אטום היום פורש, מפלגת ישראלי מתפרק. דני אטום פורש, ממליץ... תנופה הכלכלית. איפה, כאילו, כל הקמפיין שלהם, הם העסיקו שם עשרות עובדים, הוציאו המון, המון כספים. אני רק יכול להגיד שהמפלגה של סתיו ספיר... אבל דני אטום, בגלל שהוא לא מתמודד, זאת אומרת, לא קיים, אז אין לו מימון מפלגות, אבל בוגי יש מימון מפלגות. בוגי אלון, להבנתי, המפלגה שלו, סליחה, המפלגה, חייבת קרוב ל-9 מיליון שקלים. אהוד ברק, סתיו שפיר, אני לא טועה, באזור 4 מיליון שקלים. והכנסת עד כה לא טובעת את הסכומים האלה. מדובר בכספי ציבור, מדובר על הרבה מאוד אגב, מיליונים. אגב, גם כולנו, גם פשוט... זה הותח בשאשה ביטון, גם. איפה ה-3 מיליון שלכם? אפילו אסנת מרק שאלה אותה.
זה... טוב, דני אטום צריך להגיד פורש, וממליץ לתמוך ביאיר לפיד. טוב, אני חוזרת איתכם לקורונה, כי אתמול קרה דבר פשוט בלתי נתפס, גם עם ראש הממשלה נתניהו, מסיבת העיתונאים שלו, זה בעצם היה להעביר מסר מאוד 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 חשוב לליכוד, שודר בשידור חי בערוץ 20, בערוצים האחרים לא שודר, הבנתי שב-11 שודר משהו. כן, קטע. הוא גם זה, אבל אני חוזרת איתכם לקורונה, אני רוצה לראות קטע מהמליאה היום, יואב קיש מול השרה פרקש הכהן. סגן השר יואב קיש מול השרה פרקש הכהן. אני מתייחס לדברים שאת אמרת ומראה לך כמה הם שגויים, לא רציניים ומבוססים על חוסר הבנה בסיסי של מערכת הבריאות. אין בעיה, עכשיו, אני שב בסגר עוד חצי שנה, 10,000 איש יהיו בלבדיות, עכשיו, את יודעת מה זה הר? השרה פרקש הכהן, את יודעת מה זה הר? את יודעת מה זה הר? כי שם, את אמרת, יש ערים, למה בתל אביב ונערי, את יודעת מה זה הר? את יודעת כמה הר במגזר הכללי היום? עולה, עולה. כמה הוא? הארבע מגזר הכללי עומד על 1.05. את יודעת כמה ארבע מגזר החרדי שלפני שנייה האשמת אותו בכל מיני האשמות? את יודעת? לא דיברתי על המגזר החרדי. לא, אמרת איפה שלא מצייתים, אני אראה הלוויות וזה, אז דיברת על הדברים האלה. אז אולי על הערבי. הארבע מגזר החרדי 0.88. אז עכשיו מה את מציעה לנו? בואו נפתח במקומות בתל אביב, במגזר הכללי, איפה שהאר גבוה, נגיע להתפרצות. מי יטפל בחולים האלה? בתי החולים הציבוריים של הפריטטים של גנץ? ואת יודעת מה? כן, אני אגיד לך. אז ראינו את הסרט של אורלי וגיא, אתם עושים לנו את הסרט של אורית וגנץ. וואו. הסרט של אורית וגנץ, הוא אומר, הוא משווה לאורלי וגיא, שעם הסרט... תתייחס לדבר הזה, זה באמת בלתי נתפס. תראי, אני אתמול גם בחדשות הלילה ממש כאן אמרתי, אנחנו נמצאים במלחמה, ומה שצריך לעניין בזמן לחימה, זה החללים והמשפחות השקולות. בסופו של דבר, לא מי שכבד לו לסחוב את התיק, לא מי שמתגעגע הביתה, לא מי שנמצא במצב רוח ירוד. המקדם הדבקה שעליו מדבר סגן שר הבריאות, שכרגע הוא במקום הראשון, והוא גבוה במגזר הכללי, חילוני, מסורתי, לעומת האר שנמצא מאוד נמוך כרגע יחסית במגזר החרדי. אחרי כל ההסתה שראינו וכל התקשורת... אנחנו צריכים להבין דבר אחד, הפרות הנחיות יש בכל מקום. בוודאי. שלושתנו אנשים צעירים, אנחנו נמצאים ברשתות חברתיות. מדי, אני לא כזאת צעירה. מדי לילה אני רואה מסיבות מחתרתיות לכאורה, הפרות נכון, הנחיות מזעזעות. יש את ההלוויות אצל הציבור החרדי, את הלימודים בכוללים, יש אצל הערבים את כל החמולות, חתונות, הלוויות, יש בציבור החילוני את כל המסיבות וההתקהלויות והפגנות שמאל. לכל מגזר יש את הפרות ההנחיות שלו. הציבור הישראלי ככלל לא מקפיד מספיק על הנחיות הסגל, ובגלל זה אנחנו נמצאים במצב תחלואתי בעייתי מאוד. אנשים אומרים, הסגר לא עוזר. ברור שהסגר לא עוזר, אנחנו לא בסגר. ראינו מה קורה אתמול בחברה הערבית, וראינו איך התקשורת לא עושה את הסיקור שקיבלה החברה החרדית, שזה באמת, זה שערוריה שאני לא יכולה לתאר. רמות השנאה העצמית שיש בתקשורת הישראלית, זה פשוט בא לתואר. אבל אנחנו רואים גם את החברה הערבית אתמול, לוויה המונית, אי הקפדה על הנחיות. תקשיבו, התפרעות, אי אפשר לצאת מסגר עם 8,000 מומתים ביום. אתה יודע, בני גנץ מתווכח עם ראש הממשלה נתניהו בישיבת הקורונה לפני יומיים, הישיבה הלילית. אז הלילי. עוד דבר, סליחה, פשוט זה בנפשי, עוד דבר שאנחנו מדווחים ממש בשעות האחרונות כאן בדיגיטל של ערוץ 20. דוח אמן וקבינט המומחים של משרד הבריאות אומר, חברים, אגב, הם עד היום לא טעו אף פעם. עד היום הם לא טעו, את זה צריך להגיד. כל דוח שלהם, כל תרחיש שלהם עד היום מדייק או עדין מדי. אם יפתחו את מערכת החינוך ביום ראשון, יהיה כאן כאוס תחלואתי. רוצים? תפתחו. בשביל לעבור את אחוז החסימה, אדון בני גנץ, בבקשה. אתה לא תצביע בעד להאריך את הסגר. אגב, גם ראש הממשלה ושר הבריאות כבר קרובים להרים ידיים ולהגיד, טוב, נאריך עד יום ראשון, ואז נעבור פשוט לאיזשהם הגבלות, כי גם עכשיו אנחנו לא ממש נמצאים בסגר. הסיפור הוא פשוט, אם יחזירו את תלמידי בתי הספר ללמוד, אם יפתחו כאן את המסחר, את מרכזי הביג, רשת ביג הודיעה שהיא פותחת, כי ככה בא לה, אנחנו נהיה במצב שמדינת ישראל כבר לא תוכל לטפל בחולי הקורונה בצורה המיטבית שהיא טיפלה במד היום. וכל דבר לוקחים פה למקום של בחירות, ארי. כל דבר לוקחים פה למקום של בחירות. זה לא פוליטי, אנחנו במצב באמת משברי. תכף נתייחס גם לדברים שנתניהו כותב אתמול בערב.
נכון, ולכן אני חושב לכן אני חושב שדווקא נתניהו, זאת אומרת, עושה אתמול חכם שבא לדבר עניינית ובא להסביר פשוט מה כרגע המטרות. כן, רק שלא שידרו את זה, לא הביאו נכון, את זה לציבור. נכון, וזה עוד עניין, אבל לכן הוא בא ואמר, תקשיבו חבר'ה, כאילו, יש יותר, הרי כמו שאת אומרת, בסוף אנחנו נמצאים הרי באיזשהו כאוס פוליטי, שבמסגרת הכאוס הזה אנחנו הגענו לנקודת רתיחה שבה גם המפלגה שהתיימרה להיות האלטרנטיבה לנתניהו התפרקה. וההתפרקות הזאת, אנחנו יודעים מה היא גוררת, איזה אמוציות ואיזה תגובות לא מחושבות, מייצרת בניסיון שלהם להציל את עצמם במאבק הישרדות על החיים שלהם. ולכן הדרך היא פשוט, כמו שאת אומרת, להתבונן עניינית. במקרה הזה נתניהו עשה את זה אתמול ובא ועלה ודיבר והסביר מה הסכנות, מה המספרים, פישט את הנתונים לאנשים שיבינו שאם השלושה ימים האלה יהיו, אז נדמה לי מדובר על כמה היה, 300,000 או משהו כזה. אז בסופו של דבר, זה האירוע. זאת אומרת, יש אנשים שמנסים לייצר את הכאוס, והצד השני פשוט צריך להסביר בפשטות מה האירוע. דברים של נתניהו אתמול בהצהרה היום במשרד הבריאות, הצגתי את היעד הלאומי שלנו לחסן מעל 90% מגילאי 50 פלוס תוך שבועיים, כדי שנוכל יותר להציל חיים ולצאת בשלום מהקורונה. ביקשתי לפנות אליכם אזרחי ישראל, כותב ראש הממשלה, כדי למסור לכם ש97% מהמתים ו93% מהחולים קשים הם מעל גיל 50, ולקרוא לאנשים בגילאים האלה ללכת להתחסן מיד בידינו להציל חיים רבים. לצערי, ערוצי 12 ו-13 שוב סירבו לשדר בשידור חי הצהרה חשובה שנוגעת לכלל הציבור, ואף צנזרו את ההצהרה. הם כנראה מעדיפים להמשיך בתעמולה שלהם, וכהנה וכהנה על הדברים של ראש הממשלה נתניהו. גם מכאן אנחנו קוראים לציבור לצאת להתחסן, במיוחד 50 פלוס, אבל זה באמת, אתה יודע, התקשורת הישראלית, ואני לא ביקורת תקשורת, זה לא מעניין אותי, אבל היא גורמת פה, היא בין הגורמים פה לכאוס האדיר, וזה משולב עם המערכת הפוליטית. כי אנחנו רואים את ההתנהלות של גנץ, ואנחנו רואים את התשובות של אורית פרקש הכהן היום במליאה, זו שערורייה. אגב, אני חושבת שגנץ קיבל גם את התיק של שמולי עליו. כן. אני גם זוכרת שכשהיה לנתניהו מספר תיקים שהוא החזיק, איזה רעש היה. היום לגנץ יש איזה 5 או 6 תיקים שהוא מחזיק בידיו. וראש ממשלה חליפי עם משרד, עוד בצר מנכ"ל המשרד הזה, חשוב לציין. את זוכרת את המלחמה שהייתה על כך שעובדי ההוראה התחסנו? כן. כמה עובדי ההוראה התחסנו? אדם במנה הראשונה, 50%. זאת אומרת שאולי בערך נניח חצי מתוכם התחסנו במנה השנייה, זאת אומרת שיש בערך 75 עובדי הוראה שהם לא מוגנים לחיסונים, ורוצים לפתוח את בתי הספר ביום ראשון. זה פשוט תלוש מהמציאות, פשוט תלוש מהמציאות. העניין הזה, אני אגיד עוד דבר, יש סרטון שמסתובב של אדם שמתמוטט אחרי החיסון. זה, תקשיבו, זה רץ בכל מקום, וזה תפס תאוצה ברשת. התחילו כל מיני קונספירציות של האיש הזה יש בעיה בלב, שזה גרם לו לבעיה בלב החיסון וכו' וכו'. אשתו התראיינה הבוקר ברדיו גלי ישראל והסבירה שהוא יודע שיש לו חרדה ממזרקים כל החיים. הוא פעם האחרונה שהוא התחסן הייתה בגיל 18 בשרשרת החיול. גם אני. ולכן הוא קיבל סחרחורת קלה והתמוטט. למחרת הוא כבר הלך לעבודה, חייו חיים רגילים. הוא ביקש, והיא ביקשה להעביר את המסר הזה, שבאמת שום דבר לא קרה. יש שם חרדה ממחתים, ולכן הוא התמוטט. אז מי שראה את הסרטון הזה, לא לייחס חשיבות. לא להקשיב לכל מיני שמועות ברשת, וללכת להתחסן. תראי, שתינוק נולד, אני לא יודע, יש לך ילדים, אחרי כמה דקות, אם לא שעות, מכניסים לנו כבר כמות של חיסונים, בטיפת חלב, בגיל הינקות, מכניסים לך חיסונים. בצבא, אם אתה מסרב להתחסן, מורידים לך פרופיל ל-64, גם יש חרדה ממחתים. תשים לטל באסיה ובאפריקה, אתה מתחסן. אבל פתאום שיש חיסון על המגפה העולמית, מספר אחת שהייתה, אני מאמין, ב-100-200 שנה האחרונות, אנשים לא יקשיבו לארגון הבריאות העולמי, לא יקשיבו למשרד הבריאות, לא יקשיבו לראשי ממשלות, יקשיבו לסרטון ביוטיוב שאיזה קשקשן אמר. אגב, זה הופץ בניגוד לאדם, כמובן לאדם שהתמוטט, כן? זה הופץ בניגוד לדעתו, וגם כל האמירות מסביב לסרטון בניגוד לדעתו, ככה שמועה תופסת תאוצה ברשתות החברתיות, זה פשוט סכנה. ארי, תסכם לנו? זאת הסיטואציה, זה המצב. יש אנשים שנוטים לקונספירציות, וצריך, כמו שעשית פה, בעצם לגדר את האירוע ולהבין מה הוא... טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, קצרה, אבל חוזרים עוד עניינים פוליטיים, תישארו איתנו. חזרנו, אנחנו רוצים לצרף אלינו את מרודה בשרת, סופר, פובליציסט, עיתון הארץ, שלום, כבודו. שלום, שלום לך, שלום. מה שלומך? איך אני נראה? בסדר.
יחסית, קודם כל, אם אפשר לשאול, אם התחסנת, אם אתה... לא, בהחלט, בהחלט. אוקיי. התחסנתי פעם, והפעם השנייה אני מרגיש בסדר גמור, גם אשתי התחסנה, ואני חושב שזה דבר חובה עלינו כולנו לעשות את זה, ואני דרככם מנסה להסביר לאוכלוסייה הערבית, אבל אין לכם אוכלוסייה ערבית ששמע אתכם. לא, תתפלא, אבל... תתפלא. כן? כן, יופי. מה אתה מרגיש, מה השיח סביבך לגבי החיסונים? לא, אני יודעת שיש קצת בעיה בהסברה. תשמעי, זה בעיה בהסברה, אבל זה גם, זה מחלה שאנחנו לא יודעים עליה הרבה. אני מבחינה ביוקטיבית, זה לא סתם אנשים אומרים ומפקפקים ומטילים ספק, זה... כי מחלה זו, זה הווירוס הזה, אנשים לא יודעים עליו, אפילו מה יקרה בעוד שנה לא יודעים. ולכן אנחנו יחד הולכים עם המומחים, כן. שהם באמת גאווה לכולנו, כלומר גאווה לאנושות, שתוך שנה הם הביאו את החיסון הזה, ואנחנו נלך יחד איתם בשביל לברר אם יש דברים לא טובים ודברים טובים וכו' וכו', ולתת להם את הקרדיט, אבל גם את הכוח להמשיך, ולא כל פעם להגיד להם, טעיתם פה וטעיתם שם. באמת זה לא... אנשים לא יודעים, כלומר, כל המערכת, בכללם גם המומחים. מה חשבת על מה שראינו אתמול בתמרה, אותה לוויה המונית? לא, זה לא בסדר שעושים 10,000 הולכים בהפגנה, אבל האם את מבודדת את הדבר הזה, כפי ששמעתי לפני כן, וצעקתם, מה קורה, והערבים לא... אותנו שמעת צועקים? גינינו את ההפרה בכל המגזרים, גם בחברה החרדית וגם בחברה הערבית וגם בציבור החילוני. ואגב, זה מאוד עקבי אצלי באולפן, מאוד עקבי. לא, אתה תשמע, אני לא חשוף לצערי, אני רוצה לשמוע אותך, למרות לפעמים יש דעות מאוד צמות לי, אבל לא שמעתי אותך, כלומר, ב... בייעוץ לאחרים, כלומר להישמע לכל הוראות הקורונה. אבל את צריכה לא לבודד את מה שקרה בתמרה, ממצב שיש 110 או יותר אפילו, 110 אנשים שנרצחו, לא נהרגו, בחברה הערבית. רגע, נגיע לזה, נגיע לזה, אני אדבר איתך על זה, כי אנחנו עוסקים בזה הרבה כאן בתוכנית. אבל בכל זאת, כן. על ההפרות אתמול, כן. לא, אני אומר לך בהקשר, את לא יכולה לבודד את זה, את יכולה, תשמעי, אם הייתה סתם הלוויה, טוב, אין סתם הלוויות, אנשים יקרים מורחים. נכון, נכון. אז אני אומר לך, בסדר, אסור, והמון הלוויות יש בכפרים הערבים, שאף אחד לא בא, רק מתקשרים בטלפון, וכאשר יש הלוויה שיש בה משתתפים, אז יורדים על האנשים ואומרים להם, אתם גורמים לאנשים לחלות, ובאמת, ואנחנו נלחמים בזה. ההבדל בין האוכלוסייה הערבית והאוכלוסייה החרדית ובין המגזר החילוני או הכללי, שאין שם, את לא תמצאים מנהיג ערבי אחד שאומר לך, תפתחו בתי הספר. אין גורם ערבי מוסמך, לא דתי ולא ציבורי ולא ממלכתי, שאומר לך, כמו קניבסקי, הרב קניבסקי, כל הכבוד באמת לעדה אני ממליצה לך שלא ניכנס לדיון על הרב קניבסקי, כי הרב קניבסקי גם אמר לסגור את הלימוד החרדי. מישהו אומר, כלומר, יש לכם אנשים, יש שם, אנשים בר סמכה, שהם מערערים על זכות המדינה לצאת בהוראות ולצאת בצווים. הם מערערים ואומרים, אתם אומרים לסגור, אנחנו לא סגרים. תמצאי לי איזה מנהיג ערבי אומר שבאמת, תפתחו את בתי הספר למרות ששר החינוך אמר לסגור. תגיד, נבחרי הציבור הערבי גינו את ההפרות אתמול? תשמעי, הם אמרו שזה לא בסדר, אבל אמרו באותו זמן, באותו דקה, ואת כאישה רחבת אופקים, ואת לא מאוד צרה ונצמדת לדבר שקרה אתמול, אז צריכה להגיד, אני מבינה אנשים שנהרגים ביריות בתוך הכפר שלהם, בתוך השכונה שלהם, שיחלו את זעמם, יצאו. אני לא בעד שיחלו את זעמם בצורה הזאת, אבל אני מוכן להבין את זה. הבן שלך, אסור שאם הוא יצא, הוא יפחד שיהרגו אותו, ירצחו אותו. אני מסכימה איתך, מה עושים? מסכימה איתך, מה עושים? לא, בסדר, אני... תשמעי, לא, בסדר. עושים, תשמעי,
יש לך דבר שהוא לא לרוחי ולא לרוחך ולא לרוח אף אחד, ואנחנו נגיד לאנשים, אפילו בשיא הזעם, אל תלכו בהלוויות המוניות, כן? מר בשרת, מה עושים עם האלימות בחברה הערבית? אני זוכרת שרצו... האלימות! אני זוכרת שרצו להקים תחנות משטרה בחברה הערבית, וחברי הכנסת הערבים התנגדו לכך, ועכשיו יש איזושהי תוכנית שרוצים להעביר כלכלית, להגביר את האכיפה בחברה הערבית, לגייס עוד כוחות משטרה ומצלמות. אני התראיינתי איתך לפני כמה זמן, אני רואה שאת הוגנת גם בעניינים האלה. כן. הם פתחו... מה זה הוגנת? יש פה... הדעה שלנו אחידה, לא צריך להיות אלימות, לא בחברה הערבית, לא ביהודית. לא, אני מדבר על, בהחלט, זה ברור לי, ואני חושב שאת גם לא רוצה שיהיה אלימות, ושלא יהיו שפיכות דמים, אני בטוח בזה שאת רוצה את זה. כן. אבל בוא תסתכלי על תחנות המשטרה. איפה שהקימו תחנה, האלימות עלתה. לא עושים כלום. אולי התלונות עלו, אולי הרישום המשטרתי עלה, ולא האלימות עלתה. לא, את צריכה, את תשמעי. כאשר יש רצח בתל אביב, את באה בתחנות למפקד משטרת תל אביב. כן. כאשר יש רצח בנצרת, את באה בתחנות אליי. באה, אני... לא באתי בתחנות אליך. לא, למנהיג הציבור הערבי, מה אתם עושים? מה יעשו? אומר לך, אתמול היום שמעתי מסגן ראש עיריית תמרה, כן. שיש לך 400 אלף חתיכות נשק, לא יודע איך קוראים לזה, אני לא מבין בזה, לא הייתי כן. בצבא. מסובבים בכפרים, כלי נשק, מסובבים בכפרים הערביים, המשטרה יודעת, השב"כ יודע, צה"ל יודע, ממחסנים שלהם. ואז שואלת אותי מה עושים, תסגרו את המחסנים. ומה? נתן לך עצמך. ערבי אומר לצבא, תסגרו את המחסנים ותשמרו על עצמכם. ארי מפנה לך שאלה לסיום. אז ומה... מי זה ארי? ארי פה איתי באולפן, אתה תכיר, חבר כך. סליחה, חשבתי, כן, סליחה, ארי. אז אתה מספר... ארי או ארי אתה... לא, פספסתי את מה שאמרת, אז אני ככה... ארי. ארי, אוקיי, כמו ארי שביט. כן, ארי גלהר. אם כבר אנחנו נמצאים בשלב הזה שאני מנצל את הרגע שבו אנחנו מדברים על שמי. אבל רציתי לשאול אותך, כן, אתה יודע, בשביל המיתוג לצופים. אבל רציתי לשאול אותך, כאילו, אתה תיארת יפה שהאשמה היא בעצם באלימות, אי אפשר לבוא בטענות לראשי הציבור הערבי, כי לא הם יכולים לפתור את הבעיה. אבל השאלה היא, מה אומרת המשטרה לראשי הציבור הערבי שלכאורה דופקים על הדלת כבר למעלה משנה לפחות בהקשרים האלה? מה התשובות שאתם מקבלים? ואם אתם לא מקבלים שום תשובות, אז למה? לפחות הציבור הישראלי לא בדיוק יודע מה קורה שם. קח אותנו מפה. לא, אנחנו, יש לנו השערה, אבל לא מבוססת, אבל יש כל מיני אבידנס, איך אומרים, כלומר, כל מיני דברים בשטח, שהמשטרה מבסוטית שיש אלימות בתוך הערבים. אין להם את האומץ, אין להם את ה... כלומר, הדברים שדוחפים אותם לבוא ולחסל את האלימות. אם דבר היה קורה, למשל, איפה אתה גר, לא יודע, בתל אביב, אז השוטר היהודי, התל אביבי, אז כואב לו, אז הוא בא ורוצה למצוא ולדעת לשוטר בתחנות, בכפרים הערבים, אין להם. למה? אין להם הדחה בזה. למה לך? איזה ערבים. אני חייבת לסיים. רק רגע. תשלים. תני לי ההזדמנות היפה והחשובה. תשלים. הזדמנות הזהב שאני עומד לפני. היא קטע אותי, יהודה, עזוב. זה היה כלפיי. תמשיך. כלפיך, ארי הגדול. אני אגיד לך משהו. מה איזה? אני שכחתי מה רצית להגיד. עודה, אני חייבת לשאול אותך. עודה, בשרת, אני חייבת... כן, תמשיך, בבקשה. תשמעי, יש להם הרגשה שאם הדורות ודורות בישראל גדלו, ובאמת תשמעו את זה טוב. ערבי טוב זה ערבי מת. חלילה. אז מה טוב שהערבי המת הזה נהרג או נרצח על ידי השכן שלו? לכן צריך לשנות את הדיסק ולהגיד לנתניהו, אתה אחראי על הערבים. אתה ראש ממשלה של כולם, אבל הוא לא עושה את זה ככה, כשהרסו בתים, אני רק מספר ככה, דברים קטנים שהם מסמלים את הכל, הרסו בתים בקלנסווה, אתה ככה, הוא אמר, נתניהו, פרסם איזו כתבה של ערוץ מהפמיליה שלכם, מהמשפחה שלכם, הימין, כוחותינו חזרו בשלום,
טוב, בכל זאת יש עבירות בנייה, אני לא רוצה להיכנס, עבירות בנייה בחברה הערבית שאפשר לדבר על זה בזמנות אחרת. אני חייבת שאלה קצרה, מר בשרת, אין לנו זמן, אין לנו זמן, פשוט. אני יודע, טוב, תמיד לערבים אין זמן, יש המון זמן. לא, אתה איתנו פה, אתה איתנו כאן דקות ארוכות, אני איתן כל שאלה. לא, זה לא פייר. שמעתם אתכם, מסיתים נגד הערבים. זה לא פייר מה שאתה עושה. אם אתה רוצה לדעת, מר בשרת, אתה יודע מה? אם אתה רוצה לדעת, אני אגיד לך. מי שהתחיל את הכאוס הזה של הפרות, גם בחברה החרדית וגם בחילונית וגם בערבית, זה אישור של ההפגנות. לא הגעתי איתך לזה בכלל, ואני אומרת את זה לגבי כל חברה. זה לא פייר. דיברת דקות ארוכות. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה לגבי הפיצול ברשימה המשותפת. אם אתה מעוניין, אני אשמח לשמוע בקצרה, ואם לא, אנחנו חייבים להתקדם. זה רע מאוד שהם מתפצלים. זה רע מאוד שחלק רוצה להאמין לנתניהו, נתניהו שמוטט את גנץ, מוטט מפלגת העבודה לפני כן, ומוטט את, אני יודע, את ימינה ואת חברים שלו, כלומר אפילו בצד שלו הוא מוטט את כולם, פילג את כולם, ומישהו מהצד שלנו אומר אני מאמין לנתניהו, תשמעי, אומרים הערבים, המאמין לא נעקץ פעמיים מאותו מקום, אבל כנראה שאנחנו... טוב, אולי יש פה דעות שונות בתוך החברה הערבית, גם על זה שווה לדבר. כן. עודה בשרת, אני אשמח לדבר איתך גם בהמשך. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לך, תודה לכם. הוא מצוין, הוא פשוט מצוין. הציניות, המשחק. כן, כן, האמת שאם אנחנו נצלול לדעות, אם נצלול לדעות שלו, אנחנו נהיה הרבה יותר חלוקים משזה עדכון. אין משהו קונקרטי, אבל אני יכול להגיד שבועז גולן מפרסם לראשונה בחדשות 0404, שמסע ומתן התקיים בין חגית משה, בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר. חשוב לציין שהשניים הראשונים עדיין לא סיכמו ביניהם על ריצה משותפת, מלבד אותו מכתב שחגית משה מוציאה לפעילים שלמעשה אומר, אני עדיין לא סיכמתי עם סמוטריץ', אני כן מחויבת למצוא איתו את המסע ומתן, כרגע לא הצלחתי, ובמילים אחרות אני פתוחה להצעות. יכול מאוד להיות שבסופו דבר המסע ומתן המשולש הזה יניב את התוצאה שכל מצביע ימין היו חפצים בה. טוב, ממה שידוע לי, כמו שאמרנו בתחילת השידור, לחצים מאוד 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 גדולים מופעלים על בצלאל סמוטריץ' בשעות האחרונות, וגם ברגעים אלה ממש אנחנו מקווים לקבל עדכון בזמן הקרוב. לגבי מה שרציתי להגיד, עודה בשרת, יש לנו חלוקים בהרבה דברים, לא הספקנו להעמיק לגבי מנסור עבאס, דווקא יכול להיות דיון מעניין, אבל אולי בהמשך. משה דבי, יועץ אסטרטגי, מצטרף אלינו, יושב ראש קבוצת דבי, שלום. איתנו? טוב. סליחה, אני מתנצלת, פרופסור יצחק כץ, מנכ"ל מאגר מוחות, שלום, אני מתנצלת. שלום, פרופסור כץ. שלום וברכה, אני איתכם, טוב, בוא נדבר על הסקרים האחרונים, וגם, אתה יודע, וגם תגיד לי כמה אנחנו יכולים היום להתרשם, או כמו שאמר, כמו שאמרו חכמים, להתבשם מסקרים. תראי, את רואה שזה כלי ראשון במעלה, שמשפיע קודם כל לא על הציבור, אלא על הנבחרים. את רואה שבעקבות הסקרים שמתפרסמים, בטח בשבוע האחרון, אבל גם בשבועות האחרונים, יש מי שפורש, יש מי שמתאחד, יש מי שמפעיל לחצים, כפי שמה אמרתם, על סמוטריץ' למשל. את כל זה נעשה בהשפעה מאוד ישירה של הסקרים, כי אין כלי אחר, אין תחליף, בתמונת המצב שהסקרים, תמונת המצב היא תמונת מצב מאוד עקבית. ולכן גם ההמלצה שלי תמיד היא לא להתייחס לסקר נתון אחד, להתייחס למספר סקרים, גם כאלה שמתפרסמים באמצעי התקשורת, גם כאלה שהפוליטיקאים והמפלגות מזמינים ויוזמים בעצמם, והמגמה היא זהה, והיא משפיעה בצורה דרמטית אפילו, בטח בשעות האחרונות, ברגעים האחרונים שלפני הגשת הרשימות לכנסת. תראה, אבל מה אתה אומר על הזינוק של מרב מיכאלי ומפלגת העבודה? כי זה, אתה יודע, זה עכשיו עוד שניים, שלושה מנדטים למפלגה הזאת, זה עשרות אלפי אנשים שנעו בין לילה ממקום למקום. זה קצת מוזר, זאת אומרת, בחשיבה הרציונלית שלנו. אני לא שומע אתכם, אבל אני אענה לפחות על הפתיח של החלק הראשון של השאלה שלה. התזוזה של קולות לכיוון מרב מיכאלי שאלתי, כן. כן, כן. השינויים הדרמטיים מתרחשים לא רק היום, כשאנחנו נמצאים בערך 50 לפני הבחירות, השינויים הדרמטיים האלה נעשים גם ביום הבחירות עצמו. ובטח קל בחומר בשבוע שלפני יום ההצבעה, לכן זה בכלל לא מפליא בעיניי ששינויים כאלה נעשים היום. כל כך הרבה זמן לפני הבחירות, 50 יום זה כמעט נצח בחיים
פוליטיים במדינת ישראל. אז נכון, ישנה מפלגות אווירה, מפלגת העבודה היא לא מפלגת האווירה בהקשר הזה, יש כוחות מהמרכז ואפילו מהשמאל שחונים במרכאות או בלי מרכאות, במפלגות ימין מובהקות, לכן השינויים הם בהחלט צפויים, הם התרחשו גם כאמור בשעות האחרונות של יום הבחירות עצמו. הסקירה של החברה החרדית והחברה הערבית, אני יודעת באופן עקבי, פחות מדויקת, בוא נקרא לזה ככה, באופן עקבי, גם בסקרים האחרונים לקראת ימי הבחירות, ממה שאני זוכרת זה לא הכי מדויק. כן, הסקרים התקשורתיים נקרא להם, מבלי להקל ראש בהם, כן, בסך הכל צעד הכרחי כמו שאמרנו, נעשים גם בלחץ זמן ונסיבות אחרות, בעיקרם באמצעות הפאנלים האינטרנטיים, וגם אנחנו עושים אותם. ושם באמת האוכלוסיות שציינת, גם ערבים, גם אנשים מבוגרים מאוד, קשישים וכדומה שלא גולשים באינטרנט כל יום או בכלל לא, גם אוכלוסייה ערבית, הם מודרים, הם לא מיוצגים במידה הראויה בפאנלים האינטרנטיים, ולכן כאשר יש קצת זמן והדבר אפשרי, אז אנחנו מאבים אותם, משלבים סקרים טלפונים ליד הסקרים האינטרנטיים, ואז התמונה היא הרבה יותר טובה. אבל שוב אני חוזר על מה שאמרתי מקודם, כן. אסור לאף אחד לא מקבל החלטות, ולא הציבור הרחב, להישען אך ורק הסקר אחד, צריך ללמוד על המגמה ממספר סקרים במקביל. טוב, בזמן שדיברת ראינו על המסך את הסקר של ערוץ 20, שערכת לפני ימים אחדים, אנחנו רואים את הנתונים האלה. פרופסור יצחק כץ, מנכ"ל מאגר מוחות, תודה שהיית איתנו. תודה רבה. תודה. משהו? לא. פרסומות? פרסומות קצרות, מיד חוזרים. חיים רמון יהיה איתנו. חזרנו, נצרף אלינו את משה דבי, יושב ראש קבוצה דבי, יועץ אסטרטגי, שלום. שלום יערה, מה שאתה אומר? בסדר, תשמע, אתה יודע מה, בוא נדבר קודם כל על כל המפה הפוליטית כרגע. אני אגיד לך מה הכי ניכר. ניכר קמפיינים של שנאה מכמה מפלגות, חלק נגד נתניהו, חלק נגד חרדים, ואיזשהו קמפיין של הליכוד שהוא מאוד מאחד. איך זה ככה מתחלק כל הדבר הזה במערכת הזאת? אני לא זוכרת כאלה קמפיינים כל כך אגרסיביים, אולי באחרונה של 2019 אני זוכרת. זה החלפת תפקידים, אם אני אגיד את זה ככה. שאלה טובה, כן? כי מה שהיה עד היום היינו רגילים לקמפיין נגטיבי מאוד של הליכוד. בכל מערכות הבחירות, הליכוד תמיד היה לוקח צד אחד מול השמאל. דווקא אני רוצה לחלוק עליך. הליכוד התחילו... רגע, אני אגיד משפט. הליכוד התחילו בקמפיין פוזיטיבי, ואז בשבועיים האחרונים עברו לדבר על לפיד וגנץ. זה מה שאני זוכרת מ-2019. לא, אבל אנחנו לא מדברים רק על 2019. אנחנו okay. נסתכל הקמפיינים של הליכוד לאורך תקופה ארוכה, לא רק במערכת בחירות אחרות, האחרונות, היו קמפיינים מאוד נגטיביים, שבעצם מאחדים מול דמון מסוים. ופעם ראשונה, שאנחנו רואים קמפיין שמוביל הליכוד, בנימין נתניהו, שבקמפיין הזה בעצם אנחנו רואים קמפיין מאחד. הסרטון של נתניהו, הסרטון של עם אחד, הוא סרטון מאוד מאחד. עכשיו, אנחנו לא רואים הרבה קמפיינים נגטיביים, זאת אומרת, הקמפיינים הנגטיביים שאנחנו רואים, וזה הדבר המעניין, זה בעצם בתוך גוש הימין. שם אנחנו רואים את הקמפיינים הנגטיביים יותר. אני לא אומר שבני גנץ לא עושה את זה קמפיין נגטיבי, אבל הקמפיין הנגטיבי היותר שאנחנו רואים זה אצל גדעון סער, אצל נפתלי בנט, ונתניהו, לשם שינוי, בפעם הראשונה, הולך על קמפיין מחבק, על קמפיין מאחד, זה קמפיין שונה, זה שינוי גישה של נתניהו והליכוד במערכת בחירות. ובכל זאת, אם נתייחס גם לליברמן, קמפיין החלפת שלטון החרדים. אוקיי, כן. כן. בצפייה, נכון. אבל ליברמן הוא יציב בקמפיין נגד החרדים. הפעם הוא הביא את זה למקום מאוד חזק, מאוד, מאוד אגרסיבי, בקמפיין שהוא אומר חד משמעית, אני לא יושב עם החרדים, אני לא יושב עם ליצמן, עם יהדות התורה, אני לא יושב עם אריה דרי, עם שס, פה הוא שם גבול. אני חושב שפה, בניגוד לקמפיין של גדעון סער והקמפיין של נפתלי בנט, פה הוא מסמן ממש אוכלוסייה שהציבור
הרבה זמן לא כעס עליה ככה, והציבור הגדול בעצם כועס על מה שקורה אצל החרדים, את אותם בעצם הפרת כללי השמירה וכל מה שקשור, ולא ניכנס לזה עכשיו אם הם צודקים או לא צודקים, אבל זה מה שאנחנו מדברים על מה שמתפס בתדמית הציבורית, ואני חושב שהדבר הזה, על זה ליברמן רוכב. כן, אז מהנקודה הזאת, יערה, אני מסכים איתך במאת האחוזים, את צודקת, אני מעלה פה נקודה נכונה. חכה, עוד לא הגענו לגנץ. אני לא שמעתי את השאלה האחרונה. אמרתי, עוד לא הגענו לגנץ, כן. כן, אבל גנץ הוא פחות שחקן מהותי פה. זאת אומרת, גנץ הוא נע בין אחוז החסימה ל4 מנדטים, 5 מנדטים. אנחנו כולנו נהיה יותר חכמים שנראה את קו הסיום. אז אני חושב שהסקרים כרגע הם סקרי אווירה. אני חושב שאנחנו, ככל שנתקדם, אנחנו נראה סקרים יותר, שיותר יראו לנו את תמונת המצב. וצריך לזכור משהו, יערה, בכל מערכות הבחירות במדינת ישראל, 3 הימים האחרונים הם 3 ימים קריטיים. במדינת ישראל יש בערך 20% מהציבור שלא הכריע. אם אני הייתי צריך להמר, אני אמר שהליכוד יעבור את ה-30 מנדטים. אני חושב שבסבירות גבוהה הוא גם מגיע ל-32 מנדטים, אני אהיה זהיר, אני אעצור פה, הוא גם יכול להגיע בקונסטלציה מסוימת גם ל-34. אתה רוצה פה, בתוכנית המוקלטת הזאת, ככה, לתת הערכה מול הערכה? כי אני אומרת משהו כמו 38 מנדטים. אני חושב ש-38 מנדטים זה קצת גבוה מדי. בוא נראה. אני לא יופתע, אם זה סביב ה-34 מנדטים. תראה, אין מערכת בחירות שנתניהו הביא 38 מנדטים בתקופה האחרונה. אם את מסתמכת על זה שהכל הערבי ירד, מה שזה אומר, יביא יותר לימין, ובטח למפלגה הגדולה ביותר, אז זה, מפה אני נותן את ה-2.5 מנדטים הנוספים לליכוד. כיוון שצריך להבין שמה שקורה בציבור היהודי, כן. זה יגדל, מה שזה אומר, שהמפלגה הגדולה ביותר, שזאת הליכוד, ברור שהיא התהנה הגדולה מהסיטואציה הזאת. אני אתן לך כמה נתונים. א', החיסונים, ב', העובדה שאין מישהו שמאיים על נתניהו ראש בראש. כלומר, לא כמו בני גנץ שהקים את המפלגה וזה היה ככה בסקרים אחד מול השני, גם בהתאמה באחוזים לראשות ממשלה וכו'. ולהערכתי, ברגע האמת, ולכן אני אומרת את זה, יש פה איזושהי תחושה, גם בתקשורת וגם בבועת טוויטר שאנחנו מתנהלים בה, שיש פה אנשים מאוד חזקים, אבל בציבוריות הם מאוד חלשים, ראה ערך ניסנקורן, ראה ערך חולדאי, ראה ערך... אני מסכים איתך, אני אומר את האמת, בתוכנית אחרת, אצל שרון גל, ביום למחרת ההכרזה של, של הישראלים, אני אמרתי, זה מוקלט, שאני בספק גדול, אם רון חולדאי יעבור את אחוז החסימה, ביום שהביא את ה-8 מנדטים. אז אני לא הופתעתי מזה. תגיד, מה חשבת על הקמפיין שלו, אם כבר הזכרת את חולדאי? אני חושב שהקמפיין שלו היה קמפיין, בלי לפגוע בצפון תל אביב, אבל היה קמפיין שלא היה בו בשר מספיק טוב. אני חושב שהוא לא היה לו נישה, לא היה לו זהות, לא היה לו מקום שהוא יכל להתבלט. הוא היה בתוך, באמת, זה היה הפסיק של הפסיק של ה... שאתה יכול לקבל שם איזה משהו. אני חושב שזאת הייתה טעות. אני חושב שמלכתחילה למפלגה הזאת לא הייתה זכות קיום. אני חושב שאם הוא היה לדוגמה, אני לא יועץ שלו, אבל אם הוא אומר, אני מוכן להיות מספר 2 של יאיר לפיד או משהו כזה, הוא היה מגיע למצב יותר טוב מבחינתו. כן. אין ספק, כמו שהזכר, שמי שעשה את הטעות הגדולה ביותר, זה אבי ניסנקורן, כן, בהחלט. אבי ניסנקורן שהיה יכול להיות מספר 2 של יאיר לפיד, קיבל פה החלטה... יכל גם לעמוד בראש העבודה, לכאורה, אתה יודע, אחרי זה יתערב בגן. אני חושב שהעבודה בחרה מנהיגה מאוד ראויה. אני חושב שקודם כל, לנו כציבור, זה שיש יושבת ראש עם אישה, שיש לה פוליטיקה הישראלית חסר נשים, ודווקא אני מפרגן למרב מיכאלי שהיא עומדת בראש... ובכל זאת המפלגה שהיא התעצבה שם, גם סוג של מפלגה מרגיש תל אביבית, וגם אמירות לא כל כך... בוא נגיד שנויות במחלוקת, הייתי משתמשת במילים קצת יותר חריפות של אחת מהמועמדות ברשימה. כן, אבל עדיין, תראי, מרב מיכאלי היא פרלמנטרית טובה. אתה לא יכול לקחת ממנה את הטרק רקורד הארוך שלה, של השנים. היא באמת, היא הייתה פרלמנטרית מאוד מוצלחת, מאבק למען נשים, מאבק למען ילדים. יש הרבה מאבק ציבורי שהיא עושה. אני חושב שבינתיים היא מתמודדת יפה, בסך הכל הרשימה שלה בסדר, מרב מיכאלי הצליחה להציל מפלגה שהייתה חצי קבר באדמה.
בואו נהיה ריאליים, אנחנו מדברים על האזור, אם הישראלים באמת לא ירוצו, אז זה ישפר את תמונת מצב, יכולה לגמור בין 7-8 מנדטים. אם גם הישראלים ירוצו וגם ירוצו, אז אנחנו נראה את המפלגות, את מפלגת העבודה יותר סביב 5-6 מנדטים במצב אופטימי. יש לי איזושהי הערכה שהאנשים ברשימה של מרב מיכאלי יעשו לפאול אחרי פאול. זו הערכה שלי להמשך הקמפיין הזה. אני מכירה את השמות, אני מכירה את האנשים, גם גלעד קריב מזוהה עם התנועה הרפורמית, גם אמילי מואטי שהייתה יועצת או דוברת של אחת מהמפלגות הערביות. כלומר, יש פה כמה דברים שלדעתי זה עוד הולך להתפתח. אין, קודם כל את בעלה נקודה מצוינת. אין, בקמפיין, הדבר הכי חשוב זה משמעת ומשטר. אין דבר יותר חשוב, ולא כל אחד יכול להתראיין שכל מי שמתקשר אליו ומתי שבא לו. יש דף מסרים, צריך לעבוד לפי דף המסרים, להחליט מי מתראיין, איפה מתראיין, מול מי הוא מתראיין. את מעלה נקודה מצוינת. אם לא יהיה משמעת קואליציון, משמעת סיעתית, סליחה, ומנהל קמפיין שיגיד מי מתראיין, מתי מתראיין, איפה מתראיין, אז אני חושב שזה יהיה פאול שלהם. כן. בכל קמפיין, זה לא רק בקמפיין של מפלגת העבודה. ככה מנהלים קמפיין, אתה צריך שיהיה משמעת ולדעת מי עולה, איפה עולה, מה עולה ומה המסרים שהוא אומר. משה דבי, אנחנו נאלצים לסיים. תודה רבה על הדברים האלה, נשמח לשוחח גם בהמשך. תודה. תודה רבה לכם שהזמנתם אותי. תודה, תודה. חיים רמון כבר איתנו? חיים רמון, שר משפטים לשעבר, שר בריאות לשעבר, אולי גם כמה מילים על הקורונה, חיים, תכף. וגם מחבר הספר נגד הרוח, כן, צריך גם את זה להגיד. כן. מה השאלה בדיוק? תשמע, אולי, עד עכשיו היה הכל טוב, אתה אומר. אולי נמשיך בשיחה על מפלגת העבודה. מפלגת העבודה מחדשת פניה, צריך להגיד. זה לא מה שאנחנו זוכרים בעבר. אני מציע לא להתלהב. מפלגת העבודה רחוקה מלהיות מה שהיא הייתה. יש עכשיו איזושהי, בוא נאמר, איזושהי התחדשות, אני קורא לזה מפלגות תקשורת. מפלגות התקשורת, הולדאי הייתה מפלגת תקשורת, ועוד דומים להם, בוגי היה מפלגת תקשורת, והסוף הוא לא בדיוק מלהיב, ומפלגת העבודה היא, במקרה הטוב, היא תהיה מפלגה הקטנה, מפלגת נישה, שגם אם מישהו ירכיב ממשלה מצד ימין, שזה לא ביבי ויאיר לפיד, אז יהיה לה נציגות של שר לענייני איכות הסביבה, שלא שאני מזלזל. תשמע, אני לא יכולה שלא לשאול אותך על אבי ניסנקורן. זה לא סוד שבמסע ומתן שגם אתה היית מעורב בו, בין כחול לבן לבין הליכוד, לפני אותו ליל חניונים, האימות העיקרי היה על סמכויותיו של שר המשפטים ניסנקורן. גנץ נעמד על הרגליים האחוריות, תתקן אותי אם אני טועק, לפי מה שפורסם. והנה ניסנקורן מתברר כערך אלקטורלי אפסי מאוד. ניסנקורן הוא שוב יציר התקשורת שמנותקת, אני קורא לה התקשורת הצפון תל אביבית, שמנותקת באמת מהציבור, הפכו אותו למגן הדמוקרטיה. אני חושב באותו ערב, שאלתי אותו, אם אתה כל כך פופולרי ואתה מגן על דמוקרטיה, אז למה כחול לבן בקושי יש לה 5-6 מנדטים? אבל ניסנקורן עשה מעשה נבלה, שאיך אמר על זה בני גנץ, הוא הכניס לסכין וגם סובב. באותו יום שבא, והיה דיון על עתיד כחול לבן, אפשר להיות בעד, אפשר להיות נגד, הוא ניהל מסעים מתנים עם 3 מפלגות. כלומר, הוא לא היה כבר בכחול לבן, והאינטרס שלו היה טוב, אנחנו קצת מתקשים לשמוע את חיים רמון, לצערנו, יש לו הרבה דברים חכמים להגיד. אנחנו רוצים לדבר על המפלגות החרדיות. אז נצא, כן, נצא להפסקת פרסומות קצרה קצרה, ואנחנו גם חוזרים מהעניין הזה. פרסומות. טוב, חזרנו, ארי, בוא נדבר על המפלגות החרדיות ומה שקורה שם, כי זה מאוד קריטי למחנה הימין. כן, אז טוב, במפלגות החרדיות, בואו נתחיל בשס הגדולה מבין שתיהן, בשס בניגוד, את יודעת, למה שהורגלנו בעבר, לכאורה היום בערב, זאת ההודעה שרצה כרגע, הם יגישו את הרשימות, בדרך כלל שס אנחנו רגילים לראות את המפלגה שתמיד הגישה ברגע האחרון, בכלל משהו שמאפיין אולי גם חרדים וגם ערבים,
אבל בשס ובשס, מה שקורה בהקשר הזה, אז בין היתר אנחנו רואים פרישה של שני ותיקים. הראשון אחד זה סגן שר האוצר איציק כהן, השני זה סגן השר משולם נהרי, שדור ותיק בתוך המפלגה הזאת, שכרגע כבר בסיבוב הראשון היה אמור לפנות את ה... זאת אומרת, נשאר לאיזו חצי קדנציה. הכל מתוכנן, צריך להגיד. נכון, אנחנו, שם אנחנו רואים בעצם את ה... עוד שלב של כניסת הצעירים לתוך הדבר הזה. אחד האנשים שבעצם נכנס לכנסת הוא מנכ״ל ש"ס והאיש החזק במפלגה חיים ביטון. צריך להגיד, עד עכשיו אני יכולה להעיד באופן אישי, חברי הכנסת החדשים של ש"ס זה שיחוק. חבר'ה רגישים, פעלתנים, עושים את העבודה. אגב, צריך להגיד, הם תמיד מסבירי פנים, בלי קשר. יש איזשהו משהו בש"ס שמאוד... מאוד מתחבר למסורתיות המזרחית, מאוד מחבר כל הזמן, ואנחנו רואים ארבל, בוסו, ינון אזולאי, שכחתי מישהו, אבוטבול. נכון, אבוטבול, וכמובן, בראשות יו"ר הסיעה, מלכיאלי, כמובן, כן. טוב, נכון, תודה שלא סיבכת אותי, ארי. אז זה נכון, זה גם אנשים שבאמת גם מביאים איזשהו וייב אחר לתוכה, זה וייב של גם פעילות ציבורית, שליחות, של באמת כאילו תפיסה שמהות העבודה שלהם היא לצורך העניין נושא פניות הציבור, שהוא, את יודעת, הוא ערוץ פעילות מאוד גדול במגזר החרדי. אז זה בשס, את יודעת, רגוע, שקט, מניג המדינה, דרי יקום כנראה כאן בשנת הצהריים, יגיש את הרשימה, הכל עובר שם מדינה, חלק. זה מניג מדינת, המדינה. נכון, מדינת ש"ס, כן, okay. לגמרי, מדינה לא, שהתפתחה. לא, כל פעם נותנים לי פה ראש ממשלה אחר, פעם אומרים על הרב קניאסקי שהוא ראש ממשלה, פעם... בסדר, אז אלה באים מהצד הזה. יהדות התורה, זה ייגמר ברשימה אחת? תראי, אין כל כך, כן, כי מה שקורה זה זאת אומרת, אוקיי, יהדות התורה בעצם היא מפלגה שמורכבת משתי מפלגות, נקרא לה בשמות החסידים מול הליטאים. כן. עכשיו, במאבק של החסידים מול הליטאים, הליטאים קיבלו בפעם הראשונה בעצם את הובלת הרשימה, מה שנקרא, חבר הכנסת גפני יהפוך להיות מספר אחד, ליצמן יושב ראש אגודת ישראל יהפוך להיות מספר שתיים, וזאת תהיה בעצם חלוקת המקומות ביניהם, מה שפעם היה הפוך. גם העובדה הזאת שפעם היה 60-40 הולכת לטובת החסידים, השתנתה, זה הולך להיות 50-50 יתרון לליטאים, אבל הקרב הגדול הוא בעצם לא בין הליטאים לחסידים, שם הגיעו להבנות, כאשר בעצם מה שנקרא חולשתם של החסידים נקרא פה. הסיפור הגדול הוא בתוך החסידים, ואתמול היה לג למיקרופונים של, אם תרצי, אגודת ישראל, בבני ברק. מאיר פורוש, יושב לא ראש... זה לא לג מיקרופונים בלי... כן, סגן שר החינוך, יושב ראש שלוי מאמונים, שזה אחת המפלגות שמרכיבות את אגודת ישראל, בעצם ככה יוצא נגד ליצמן, הוא מציף את הוויכוחים החוצה, ליצמן ככה בתגובה, הוא, אתה יודעת, הוא גוראי קר כזה, קצת צורם לו באוזן, והוא מנסה להסביר לו, אתה מדבר לעיתון, בתווך, בזמן הזה קם מזכ"ל המפלגה, חנוך זייברט, שהוא אחד מנשואי הדיון שם, בין בעצם פורוש ואייכלר בלז לבין גור, מי שולט על הקופה, מי המזכ"ל, מי כל הדבר הזה, הוא קצת מנסה להרגיע את פורוש, אבל להפך, פורוש דווקא זה רק כנראה מוציא ממנו יותר, והוא אומר, זאת אומרת, עד עכשיו לא רצית לדבר, מעכשיו תדע שאתה חייב לדבר. בתווך אנחנו רואים מלא ניסיונות בוררות בתוך כל הסיפור הזה בין כל הצדדים, ומחר בערב נדע איך זה יסחר. אני לוקחת אותך להפסד האופציונלי של יהדות התורה מהדבר הזה, קולות שיבואו לבצלאל סמוטריץ', שזה ממש על השולחן, אפילו עד כדי מנדט שלם. אז תראי, אין ספק שכרגע בעצם הציבור החרדי, תמיד יש חלק בציבור החרדי שקצת מוכזב או קצת לא אוהב, אנחנו כרגע נמצאים בתקופת קורונה, אז מן הסתם יש קצת יותר, בטח בקרב צעירים, בטח בכל מה שקשור לנושא אלימות המשטרה. וכאן בצלאל סמוטריץ' או בן גביר בעבר, אין ספק, אבל במקרה של בצלאל, זאת אומרת, יש בו משהו שהוא קצת יותר, אם תרצי, אפוי, סגור, במובן הזה של תואם, יכול להסתדר להרבה מאוד חרדים. זה יהיה מעניין לראות את הדבר הזה, מעניין. איך הוא יתגלגל, אמרנו, אבל הפוטנציאל קיים וכבר לגמרי. וכבר אמרנו, הממשלה הבאה שתקום, או מערכת הבחירות הבאה שתבוא עלינו לא לטובה, זה יהיה על מנדט 2-3 מנדטים, כלומר, שמה הסתיים המשחק. הלל, בוא נדבר קצת על מפלגת העבודה. דיברנו, רציתי לדבר קצת עם חיים רמון, אבל התנתקה השיחה לצערי, אבל דברים שערורייתיים שאומרת אחת המועמדות ברשימה, אבתסים מראנה. כן, אבתסים מראנה.
היא אומרת באמת דברים מאוד חמורים, רובם... לאורך השנים צריך להגיד. כן, לפני, לא בשנים האחרונות, אבל עדיין זה יכול באמת להעיד על מחשבתה של אותה אישה באחד מימי האבל. אני לא עמדתי בצפירה, המשכתי לנהוג, אלה היו שתי דקות מופלאות, הכביש היה ריק, המשכתי לחשוב על מה שעניין אותי. פשוט מדהים. הגזענות מעוגנת. צריך להגיד, את לא רוצה לעמוד בצפירה, אל תעמדי, למה אצבע בעין, באמת. עוד היא אמרה, הגזענות היא מעוגנת בחוקה של מדינת ישראל, אגב, במדינת ישראל אין חוקה, לציין את יום הנכבה, לכאורה, המצור על השטחים הכבושים, כל הקשקושים הללו. חייל הכיבוש. כן, ועוד משהו מבזה ביותר על ניצולות שואה. על השואה, ואני לא רוצה, זה דוחה בעיניי. כן. זה באמת, זה אמירות, אבל בא עומר בר-לב, שהוא כאילו נציג האליטה כזה, המרכז כזה, הוא אמנם לא מתל אביב, אבל כאילו זה, וגם אמרנו גילת קרי ברפורמים, וגם אמרנו אמילי מואטי. רשימת מרץ. האמת שמתקרב למרץ, כן. תראה, אני רוצה להגיד לך דווקא לציוצים המדהימים האלה ששמענו עכשיו, אני זוכר שנים... צריך להגיד, לאורך השנים, זה נכון, מ-2010 בדיוק. קדימה. אז תראי, מה שמדהים זה כי אני זוכר שנים איך התקשורת הישראלית בדרך כלל ביום השואה הולכת לחפש כמה חרדים בגן צאקר, שבדרך כלל גם כתוב, אתם אשכנזים, אז גם יש להם משפחות שנספו במהלך השואה, ואז הוא שם מזה, את יודעת, כותרות ראשיות על הזלזול בזה. ומצד שני, פה, את יודעת, אנשים כאילו מה שנקרא, שמו את זה בפרצוף, הביאו את זה למודעות של אנשים, ו... זה לא כן, מעניין גם היום אף אחד. ראיתי איזושהי כותרת באחד העיתונים, מה אתם מתפלאים שיש לעמדות שמאל או משהו כזה, שזה בכלל לא קשור לעמדות שמאל, אל תבזו את השמאל עם הקשקוש הזה. ארז צדוק מצטרף אלינו, פרשן הכלכלי של ערוץ 20. שלום, שלום, ארז. אהלן. טוב, בוא תספר לנו נתוני אבטלה, את כל פעם מפתיע אותי, אז בבקשה, תפתיע אותי. כן, טוב, אז אנחנו עם 171, נדמה לי, מובטלים או דורשי עבודה חדשים כרגע, מתחילת הסגר, 127 לדצמבר, אבל יש פה נתון מדהים, מסתבר ש200,000 איש לא מקיימים קשר עם לשכת התעסוקה. מה שקורה... זה מפתיע אותנו, ארז? זה, הנתון עצמו מפתיע שעד עכשיו לא דיברו על זה, יערה. עד עכשיו לא דיברו על זה. את יודעת, בגלל הסגר ובכלל בגלל הקורונה בוטלה חובת הגעה ללשכת התעסוקה לדווח שעלי עבודה, ולכן לשכת התעסוקה מנסה ליצור קשר דרך מיילים, דרך מסרונים, אבל 200,000 איש לא עונים, מסתבר ששילמו דמי אבטלה לאנשים שהיו בחול, טיילו למעלה מחודש בחול, ומקבלים דמי אבטלה, איזה יופי. אבל הנתון המעניין הוא ש200,000 איש זה בערך סדר גודל של 5% אבטלה. עכשיו, זה אומר שפוטנציאלי צריך להוריד 5% מכל נתון שאומרים לנו, כאלה אנשים שהם, אני הייתי מגדיר אותם אפילו בחזקת עובדים, כי אחרת אין סיבה שהם מנתקים קשר, הם מנתקים קשר רק אם הם הולכים לעבוד ולא רוצים לדווח על זה. כן. עכשיו, יודעת, אנחנו היינו, דיברנו על זה אני ואת ביחד עם ריקלין בכיכר הבימה, על כך שבנק ישראל צפה בין 17-20% אבטלה בסוף שנה. במחצית השנייה של דצמבר היינו על 12.6%. אני לא יודע כמה מתוך ה-200 אז היו מנותקי קשר, ללא ספק חלק מהם היו מנותקי קשר, ויכול להיות שירדנו כבר מרף ה-10% באותו זמן. כרגע בגלל הסגר השלישי עלינו לסביבות ה-19%, פחות 5%, אולי אנחנו ב-14%. וזה כשבנק ישראל מדבר על בין 17-20% לא בסגר, בזמן רגיל, נורמלי, אחרי הסגר. זאת אומרת, הנתונים יכול להיות, אנחנו דיברנו על זה שהנתונים טובים, דיברנו על זה שהנתונים הרבה יותר טובים מהתחזית הכי אופטימית של בנק ישראל, יכול להיות, יערה, שהנתונים עוד הרבה יותר טובים ממה שחשבנו, לא יכול להיות, הם בטוח יותר טובים, השאלה כמה. השאלה כמה מאותם 200,000 באמת עובדים, וכמה מתוכם סתם לא עונים משום מה, אבל כנראה שאין סיבה לא לענות, אלא אם כן את באמת עובדת או בשחור או בנקי, אבל פשוט רוצה להמשיך לקבל גם את דמי האבטלה. אותם אנשים אגב יצטרכו להחזיר את הכסף הזה, בסופו של דבר, אם יגלו שהם עבדו, הם יצטרכו להחזיר את הכסף, זה לא
משהו שמשולם להם וישאר אצלם. תגיד, משהו מהתוכנית הכלכלית של ראש הממשלה ושר האוצר מתחילה לצאת החוצה כבר לציבור? אנחנו יודעים שהיועץ המשפטי אמר שהוא ימנע לפחות חלק ממנה? כן, כרגע אני חושב שכולם עסוקים בבחירות. אני לא חושב שהתוכנית הזאת יצאה אל הפועל, וחבל מאוד. בינתיים המענקים למשקי בית לא ניתנו. שוב, אנחנו מדברים על משקי בית מעשירון שביעי ומטה. כן. כל אותה ביקורת על כך שמקבלים אלה שלא צריכים לא קיימת בתוכנית הזאת. אנחנו מדברים על מענקים לעסקים שגם עדיין לא עברו יערה. אפשר להגיד שהתוכנית עדיין לא יצאה לפועל, אבל אני חושב שבלי קשר לבחירות, התוכנית הוצגה רק לא מזמן, עד שמיישמים אותה, עד שיוצאת על הפועל, יש לוחות זמנים, אבל כדאי להוציא אותה לפועל. אנשים לא יחכו עם, תדעת, עם הקניות למכולת, עד שהיועמ"ש יואיל בטובו להגיד שעברו הבחירות, ועכשיו אפשר לתת להם כסף כדי לחיות. עסקים שצריכים את הכסף הזה לא יחכו לבחירות. זה לא רק לבחירות. כן. אחרי הבחירות, עד שמקימים ממשלה, עד שהמערכות מתחילות לפעול, אי אפשר לחכות, וצריך שוב להגיד, לחזור ולהגיד, אין בתוכנית הזאת שום דבר שלא היה בתוכניות קודמות. אין פה כלכלת בחירות. כלכלת בחירות זה דברים חדשים, זה דברים חריגים, זה דברים שלא היו. מדובר בהמשך של אותן תוכניות שהיו בתקופת הקורונה. אנחנו עדיין בקורונה, אנחנו עדיין בסוג של סגר, המשבר עדיין פה, אין פה שום כלכלת בחירות, אין שום סיבה שאנשים יתמוטטו ויקרסו, רק אמת. בגלל שהיועץ המשפטי לא רוצה שהליכוד יקבל מספיק מנדטים. אמת. אגב, כשגנץ רוצה להציג חוות דעת רפואית בישיבת קורונה, אפרופו מנדלבליט, לזה הוא לא מתנגד. אבל, אתה יודע, כל דבר כן. בעניינו. ארז צדוק, תודה רבה שהיית איתנו, תמיד מרתק, תודה. תודה רבה. טוב, אנחנו לקראת סיום. יש עדכונים לגבי הימין? אנחנו עדיין לא. אין משהו דרמטי. רציתי שתיתן פה פרסום ראשון בשידור הזה, אבל... גם אני רציתי. אבל טוב, אנחנו מתקרבים, מה שנקרא, לשעת השין ולסגירת הרשימות. אני רואה שבשעות האחרונות יש איזשהו קמפיין נגד אורלי לוי, יש חשש בתוך הליכוד שהיא תשוריין, סרטונים שמופצים אליה, הדברים שאמרה לראש הממשלה בעבר, ואורלי לוי נצמדת לעניין הזה שהיא שמרה על ממשלה ללא הרשימה המשותפת. זה הייתה 59, לא ה-60 ולא ה-61 לבטח. אני מאוד מסכים. לא, אבל היא הייתה הראשונה, היא הייתה הסנונית הראשונה ש... והאחרונה, אף אחד לא בא אחריה, לא היו עוד עריקים מגוש ה... לא, הוקמה ממשלה, כחול לבן, שמולי, פרץ. כן, כן, אבל היא לא זאת שהצליחה להביא איזושהי ממשלת ימין, הממשלה שהוקמה, לדעתי, היא גרועה מאוד, והיה... גם היכולות של אורי לוי, בכל זאת. כן, אז אם בסופו של דבר, כן, היא תקבל איזשהו שריון, זה באמת מהמקום של נתניהו מראה, אני לא מפקיר את מי שעורק למחנה שלי, אני יודע לשמור. ובגלל שיש אנשים חדשים במערכת, יהיה מעניין מה שיקרה כאן. ארי, סיכום. מצטרף גם למה שאלל אמר ולמה שאמרת בהתחלה, שזה בעצם המסר לעריקים הבאים, נקרא לזה כך, ואם נתניהו יעמוד בזה, אז יהיה שבירת... אך, איזה מעניין יהיה כאן. עד מחר ב-12 בלילה סגירת הרשימות. זמן כנסת תחזור ביום ראשון, ותודה שצפיתם. אחרינו עודד מנשה. משתמע.